התלבטות. לדוגמה, יש לך, נגיד, שני שקל בכיס, שקל ושקל. עכשיו אתה צריך לשלם שקל. אתה מתלבט במה לשלם? לא, אתה משלם. אין לזה משמעות. אתה משלם, כי זה לא משנה למה, כי זה אחד. אבל, עכשיו, כשמישהו שואל אותי, נגיד, מה לעשות, לעשות ככה או ככה, תבדוק אם זה משנה או לא. עכשיו, מאיפה בא הלחץ? הלחץ, אם הבן אדם היה ברור לו שהוא צריך לעשות משהו, לא היה לו שאלה. אם היה ברור לו שהוא לא צריך, לא היה לו שאלה. הצרות נוצרות כשאתה לא יודע. שם נוצרת הצרה. אתה אומר, אבל אני לא יודע, אבל מה לעשות? לעשות את זה או לא לעשות את זה? שזה ביטוי של הסבל שנוצר מהנפרדות. אתה רע לך כי אתה בדילמה, טוב או רע, טוב או רע, לשם או לשם, במקום. עכשיו, כשאני אומר למישהו, תקיף, שניהם טובים באותו מידה, אני לקחתי אותו לאין מקום. מה זה נקרא אין מקום? אין מקום זה אין הגדרה. אל תגדיר שזה טוב וזה רע, שניהם אחד. עכשיו, אתה אומר, טוב, אבל איך אני יכול להבין שאם יפטרו אותי או לא יפטרו אותי זה אחד? פשוט שתשאל את עצמך מי החליט שזה טוב וזה רע. ואם אתה תעשה את זה מספיק פעמים, אתה תראה שזה סתם הגדרה, אין לזה משמעות. מי החליט שזה רע בכלל? אולי זה בכלל טוב. אולי בכלל תחליט החיים זה למות. למרות שדרך אגב זה גם הגיוני. למה זה הגיוני? כי בסוף מתים. אז אם כולם מתים, אולי בכלל צריך למות. אז עכשיו, אם היית מבין את הדבר הזה, לדוגמה, לא אומר שזה התכלית. התכלית החיים מצד האמת זה לכרות, והתכלית המוות זה למות. התכלית שיש פה שאני מדבר זה כדי לדבר, והתכלית שמבינים אותי זה כדי להבין. לא, כל דבר הוא התכלית של עצמו. שזה כבר עניין אחר. אבל בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, שברגע שיש לך פחד ממשהו, זה תמיד נובע מנפרדות. כאילו כל הבלגנים בחיים של האדם נובעים מנפרדות. ואם אתה מתבונן פנימה, אז אתה חווה את האחדות. עד שבסופו של דבר, אתה חווה את זה במוחלטות. תן דוגמה, נגיד שבנה מתלבט טוב, איפה אני אישן? אני אישן פה, אישן שם. אישן פה, אישן שם, אישן פה. אוי, אבל מה זה משנה? זה אחד, אז זה לא משנה, אני אישן איפה שבא לי. אומרת, בעצם הוא מהנפרדות עבר לאחדות. מהמשנה הוא עבר ללא משנה. מה זה משנה? משנה זה שניים, שינוי, שניים, נפרדות, הגדרה. ברור, עכשיו, אם אתה תעשה את זה, עכשיו, אם אתה לא, עכשיו אני אתן את זה מאוד כיוון. אם בן אדם